אף אחד לא יודע שום דבר על אף אחד. וגם לא כל אחד על עצמו. שום דבר לא יודעים. אמא, את בסדר? ואם לפעמים נדמה לנו שבכל זאת יודעים משהו, זה עוד יותר גרוע. יותר טוב לחיות בלי לדעת כלום. אפשר לחיות בטח. תגיד לי סוף סוף, מה יש בך שאני כל כך אוהבת דווקא אותך? גם גיהנום וגם גן עדן אפשר למצוא בכל חדר. קצת רשעות ואדם לאדם גיהנום. קצת רחמנות ואדם לאדם גן עדן.